שלום, ברוכים הבאים לעוד סרטון בנושא שופיפיי בערוץ שלנו. אני עמוס, מנכ"ל חברת בואה אידיאז, חברת פיתוח ווב שמתמחה באתרי שופיפיי, ואנחנו שמחים לדבר איתכם על עוד נושא שמעניין את רובכם, ואנחנו מקבלים עליו הרבה מאוד פניות, והוא נושא מבצעים, מילה מפוצצת, ואנחנו ננסה להבין אותה בזמן קצר שתצאו מפה מומחים. אז מה זה בעצם מבצעים? קודם כל נתחיל מהמילה, כי כשפונים אלינו ושואלים אותנו, אז שואלים אותנו על כל מיני מילים שונות, איך עושים מבצעים בשופיפיי, איך עושים הנחות, איך עושים סיילים, פרומושנים, וכל אחד גם רואה את זה אחרת, כשאנחנו מדברים איתו על מבצע, והוא עובר לו בראש תמונה אחרת מאחרים. גם בתוך המבצעים עצמם יש כל מיני דרכים שונות לממש אותם, בעצם סוגי מבצעים שונים ומשונים, ואפילו זה משפיע בסופו של דבר על חוויית המשתמש. למשל, דוגמה שמישהו רוצה אחד ועוד אחד, אז האם האחד הנוסף קופץ לי בפופ-אפ ואני בוחר אם להוסיף אותו או לא, או שאוטומטית מתווסף לי לסל ודברים מהסוג הזה. אז בסרטון הזה אנחנו רוצים להתמקד במובן היותר טכני, של בעצם איך מממשים את זה בשופיפיי, איך מאפשרים את זה, ובעצם מה שאנחנו מנסים לחשוב זה איך אנחנו הולכים לאפשר בשופיפיי במצבים מסוימים שלקוח ישלם פחות מאשר המחיר הרגיל. אנחנו רוצים להסביר שבעצם בשופיפיי זה לא כל כך פשוט לעשות את כל סוגי הרעיונות והמבצעים השונים שהרבה פעמים שואלים אותנו עליהם. אז קודם כל נסביר למה לא, ואחר כך נסביר מה כן אפשר לעשות. למה שופיפיי לא מאפשר בצורה מאוד פשוטה וקלה מתוך המערכת להקים מבצעים? אני רוצה להתחיל מלהזכיר לכולם שבעצם שופיפיי מרוויחים את הכסף שלהם כאחוז מהמחירות של בעלי החנויות. כלומר, מה שחשוב להם זה שאתם תמכרו כמה שיותר. והם כל הזמן עושים בדיקות ומבחנים, והחברה הזאת קיימת כבר 14 שנה, אז הם לאורך השנים עשו הרבה כאלה, של מה מוכר יותר ומה מוכר פחות. ומה שהם מגלים שמוכר יותר, הם עובדים עליו ומכניסים אותו לתוך הפלטפורמה, ומה שמוכר פחות, הם מרחיקים מהפלטפורמה, ואפילו מקשים עלינו המתכנתים ליישם את זה, כי הם לא רוצים שאנחנו ניישם את זה בחנויות של לקוחות שלנו, ואז הם ימכרו פחות, וככה שופיפיי ירוויחו פחות. אז זה סיפור הרקע. ובעצם הם גילו שמריבוי מבצעים ומורכבות של מבצעים פוגעת במחירות. עכשיו אולי איך שאני מנסח את זה עכשיו זה נשמע לכם קצת הגיוני, אבל האמת היא שברוב הפעמים שאנחנו מספרים את זה ללקוחות שלנו הם מופתעים. והם מופתעים כי כנראה שבארץ זה באמת מאוד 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 נפוץ לעשות כל מיני סוגים של מבצעים, אחד ועוד אחד, קנה 2 שלם, קבל 3, קנה ב-300 שלם 200, יצטרף למועדון וקבל 20% הנחה, כל מיני פטנטים כאלה, אבל בעצם כשחושבים על זה ומסתכלים על רוב האתרים בעולם, מגלים שזה באמת לא כל כך נפוץ, לא כל כך נפוץ כל סוגי המבצעים האלה, יותר נפוץ קודי קופון אולי, שכמובן יש את זה בשופיפיי, אבל לא הדברים המסובכים והמורכבים, ובטח לא שילוב שלהם. חשוב לי להסביר שזה לא רק העניין הזה של להסתכל באתרים אחרים ולראות אם יש להם או אין להם, בסוף יש גם עניין מהותי שצריך להבין אותו. ושופיפיי מפרסמים לפעמים את התוצאות של המבחנים האלה שהם עושים, אז שווה לשים לב. בעצם מה שהם מגלים, וזה גם לא צריך להפתיע אותנו, שהלקוחות שלנו באתרים מבלים באתרים שלנו זמן מאוד מאוד קצר, כמה דקות בודדות, והם גם בדרך כלל עושים את זה מהטלפון הנייד שלהם, בזמן שהם נמצאים בין פעילויות. ככה שאין להם כל כך הרבה זמן וגם לא כל כך הרבה פוקוס. אם הם נכנסים אלינו לאתר והם רואים המון המון ריבוי של מבצעים ומורכבות של מבצעים, אז הם יכול להיות או יגידו, רגע, מה הולך פה, יש פה בלגן, לא מתאים לי, אני עוזב את זה, או שאפילו יכול להיות שזה דווקא כן ידבר אליהם, אבל הם יגידו לעצמם, רגע, אני צריך יותר זמן פה כדי לנצל את המבצע הזה עד הסוף. למשל, אם אתם עושים מבצע של 5 ועוד 1, קנה 5, השישי חינם. אז עכשיו הוא מבין, הלקוח, שהוא צריך לשוטט באתר ולחפש 6 פריטים כדי להרוויח את ההנחה הזאת. ויכול להיות שהוא מתלהב מזה, אבל הוא לא יעשה את זה עכשיו, ואז הם לא קונים. זה נכון שיש הבדלי תרבויות, זה נכון שבחול אולי זה פחות נפוץ ובארץ יותר, אז לקוחות בארץ יותר רגילים לזה ואולי אפילו מצפים לזה, וזה גם נכון שיש עניין של קהל יעד ושל מוצרים מסוימים שאולי שם זה יותר נהוג לעשות מבצעים ויותר מתאים אפילו לעשות ריבוי ומורכבות של מבצעים, אבל חשוב להבין שבאופן כללי זה באמת משהו שכדאי להשאיר פשוט וקל, כדי שזה לא רק
יעלה לכם את המחירות, אלא לפחות לא יפגע בהם. עכשיו, גם הרבה פעמים אומרים לי, אוקיי, אז שופיפיי כל הזמן בודקים מה מוכר יותר טוב ועושים אותו, יכול להיות שאת זה הם עוד לא הספיקו לעשות. אז א', זה נכון, גם בתחום המבצעים, כמו בכל תחום אחר, שופיפיי כל הזמן מתחדש, אבל מצד שני צריך לזכור ששוב, כמו שאמרתי קודם, שופיפיי קיימים כבר 14 שנה, ומהנושא הזה הם ממש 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 ממעטים להוסיף יכולות, ואני חושב שזה יכול להעיד שהם באמת מאמינים שזה לא משהו שצריך, בוא נגיד ככה, להגזים איתו. אפילו כשהם כבר עושים חלק מהדברים, ותכף אנחנו נדבר על מה כן, זה דברים שלפעמים אנחנו שומעים מלקוחות שהם לא מבינים למה שופיפיי עשו את זה בצורה כזאת ולא אחרת, ותכף נדבר על זה. אז צריך לתת אמון בשופיפיי, בסוף זה לא רק ארגון שיודע מה הוא עושה, זה גם הדרך שבה הוא מרוויח, אז אם הם חושבים שזה פוגע במחירות, כנראה שהם יודעים מה הם אומרים. אז איך כן אפשר לעשות מבצעים ולעשות אותם בשופיפיי? מה הדרכים שלנו? אז קודם כל נתחיל מהמבצע, מסוג המבצע, שהוא גם בעיני שופיפיי, הסוג מבצע שמקנברט הכי הרבה ומביא לנו הכי הרבה לקוחות, וזה פשוט נקרא הנחה על המוצר. זה בעצם לא מבצע, זה הנחה. ולמעשה מבחינת שופיפיי זה אפילו לא הנחה, זה פשוט המחיר יותר נמוך. ויש שם את האפשרות עם ה-compare price להציג ליד זה את המחיר הישן עם קו. מבחינה של חוויית משתמש הדבר הזה ממיר הכי הרבה. אפילו באתרים שבהם כל האתר הוא בהנחה, ואז אתם אומרים, טוב, מה עובדים עליי, זה סתם, הם שמים פה הנחות. אפילו האתרים האלה מצליחים להראות קנבורט יותר גבוה מאשר כשהם לא משתמשים בזה. ובטח שאם עושים את זה נכון ועושים את זה בהקשר, ועושים מבצעים לקולקציות מסוימות או למוצרים מסוימים בהנחה ומגבילים את זה בזמן, זה ממש ממש גורם לאנשים לקנות. הם נמצאים באוטובוס או באיזה מקום והם אומרים שעכשיו זה ב-20% הנחה, הם פשוט מוסיפים לסל וקונים. מי שלא יודע, פשוט נכנסים לעמוד מוצר, בפרייס שמים מחיר יותר נמוך, בקומפר פרייס שמים מחיר יותר גבוה, והוא מציג את זה עם קו, ובזה זה נגמר. יש לפעמים עניינים, דרך אגב, משפטיים שכדאי לשים להם לב, אני לא חושב שזה רלוונטי לרוב האנשים, אבל יש כל מיני חנויות שהן תחת מגבלות רגולטוריות, שאסור להם סתם לשחק עם המחירים ועם המחירים הישנים, מי שזה רלוונטי לו אפשר לדבר על זה אחרי זה, וגם בתצוגה, באתר, זה באמת מציג את זה עם קו, זה מה שנקרא הדיפולט, זה גם שם לזה בדרך כלל איזה תגיד סייל, אבל אם רוצים לעשות משהו יותר עשיר במידע, זה גם אפשר, למשל להציג את האחוז הנחה, או איזשהו טיימר שמראה מתי ההנחה נגמרת וכולי, הכל אפשרי, זה כבר בתכנות. לגבי הניהול של ההנחות, הרבה פעמים אומרים, אוקיי, מה, עכשיו אני אכנס מוצר ואני אשנה לו את המחיר, ואני אחשב כמה זה 20% וכולי, אז מי שזקוק לניהול כזה, אם זה לא מוצר אחד או שניים או שלושה, אז שתי דרכים פופולריות לעשות את זה. אחד זה פשוט באקסל, עושים אקספורט של הקטלוג או רק של המוצרים שהם במבצע הזה, ואז אפשר באקסל לעשות פורמולה שבאופן אוטומטי מחשבת את המחירים ומציגה את המחירים הישנים. ומי שרוצה משהו קצת יותר פנסי, אז יש כל מיני אפליקציות בחנות אפליקציות שיכולות לעשות את זה בשבילכם. אתם בוחרים את הקטגוריות, את ההנחות, והיא מחשבת לבד. זה כמובן יעלה אולי קצת כמה דולרים בחודש, אבל יכול להיות שזה ישתלם לכם. אז זה לגבי הנחת מוצר או הנחת שורה לפעמים קוראים לזה, וזה הכי פשוט. השלב הבא זה בעצם קודי קופון, ובאמת אם תסתכלו בחול אתם תראו שהקהל, ואגב גם אנחנו כלקוחות ישראלים שקונים בחול רואים את זה, מאוד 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 אוהבים קודי קופון מהסיבה הפסיכולוגית, שזה גורם לנו להרגיש שקיבלנו משהו שלאחרים אין. בניגוד למבצע הקודם שאמרנו שהמחיר הוא יותר נמוך, זה לכולם. פה קוד קופון, אם אני תפסתי אותו בפייסבוק באיזה פרסום או באינסטגרם או באימייל, או אם זה היום הולדת שלי וקיבלתי קוד קופון, אני מרגיש שזה רק שלי. במיוחד אם הוא מוגבל בזמן, אז יהיה לי עוד יותר אינטרס להשתמש בו. אז למי שלא מכיר, קודי קופון מצד אחד זה כלי מאוד מאוד ידידותי ונוח לניהול במערכת ניהול של האדמין של שופיפיי, ומצד שני היא מאוד מאוד עוצמתית. אפשר לעשות באמת buy X, קבל Y בחינם או בהנחה, לבחור איזה קטגוריות משתתפות, מה אני צריך לקנות, מה אני אקבל, המון המון מיקסים כאלה. כמובן גם הנחה בודדת או הנחה על כל ההזמנה, גם הנחה בדמי משלוח אם רוצים, וכל זה עם קודי קופון. חשוב להזכיר שכמו בהרבה מאוד אתרים בעולם, גם בשופיפיי אי אפשר לעשות מיקס של קודי קופון ביחד, זה נקודה חשובה. מה שמוביל אותנו לנקודה הבאה, וזה כלי יחסית חדש, לא כזה חדש, אבל יחסית חדש ששופיפיי הוציאו, של קופונים אוטומטיים. בעצם האפשרות להגדיר קודי קופון,
הלקוח לא צריך להזין אותם בעצמו באופן ידני, אלא אם העגלה שלו עומדת בתנאים, אז אוטומטית הקוד קופון מהסוג הזה יצטרף לעגלה. זה נשמע מאוד מאוד טוב, אבל למעשה זה לא כזה טוב, כי יש עם זה המון המון מגבלות. קודם כל, אפשר להפעיל רק מבצע אחד בכל זמן, ולא יותר מזה. אז זה כבר מגבלה. דבר שני, כשהמבצע הזה נתפס על העגלה, כלומר אם העגלה שלי היא מתאימה למבצע הזה, אני כבר לא אוכל להוריד את הקוד קופון האוטומטי, בהנחה ולי יש משלי קוד קופון שווה יותר, למשל, קיבלתי בשביל היום הולדת. וזה משהו שמאוד מתסכל לקוחות. אז נהוג לעשות את המבצע הזה של הקוד קופון האוטומטי במקרים מאוד בודדים, למשל סוג של נקרא לזה Black Friday, שבו אני אומר אוקיי, יש לי הנחה באמת גדולה גם מבחינת ההנחה שהיא מביאה וגם מבחינת העובדה שהיא תקפה כמעט על כל החנות אם לא על כולה, ובתקופה הזאת אני גם לא מאפשר להשתמש בקודי קופון פרטיים שיש לך, אז זה יכול להתאים, ובמקרים מהסוג הזה. בכל שאר המקרים זה קצת פחות מתאים. עכשיו חשוב להגיד משהו גם על קודי קופון וגם על קופונים אוטומטיים, שזה בעצם הנחה שהיא באה לידי ביטוי רק בצ'קאוט, ואז יכול להיות שהיא קצת מקשה על היחס המרה של הוספה לסל והצ'קאוט, כי אני עדיין לא רואה את ההנחה, אבל היא כן מאוד מאוד משפיעה על היחס המרה למי שכבר התחיל את הצ'קאוט, ואתם צריכים לבדוק אצלכם בדוח המרה, בדוח קונברז'ן, האם אצלכם יש בעיה בהוספה לסל והתחלת צ'קאוט, או שדווקא שם האחוזים שלכם גבוהים, והנפילה מגיעה מהאנשים שהתחילו את הצ'קאוט ולא סיימו. לפי זה אתם יכולים לדעת אם יותר מתאים לכם מבצעי הנחה על פריט, שמחזקים את ההוספה לסל ואת הצ'קאוט, או אם שווה לכם להשתמש בקודי קופון, וזה במקרה ויש לכם דרופ מאוד גדול ממי שהתחיל את הצ'קאוט לעומת מי שסיים אותו. אז זה לגבי הדברים האלה. עכשיו יש עוד שני כלים מאוד נחמדים למבצעים ללקוחות שופיפיי פלוס. למי שלא מכיר, תוכנית השופיפיי פלוס זאת בעצם תוכנית לארגונים גדולים, לבעלי עסקים גדולים בשופיפיי, שהיא מביאה איתה, קודם כל היא משמעותית יותר יקרה, אבל היא גם מביאה איתה כלים שאין בתוכניות שופיפיי רגילות. שתיים מתוכן, אני אדבר עליהם עכשיו כי הם קשורים למבצעים. אחד זה סקריפטס, שופיפיי סקריפטס, שאיתו אנחנו יכולים גם לעשות תכנות של מבצעים מורכבים, מהסוג שתמיד שואלים אותנו, שלם 300, קנה ב-300 שלם 200, מה שנקרא 2 ב-100, 3 ב-200, 1 ועוד 1 ועוד 2 ועוד 3, ממש מבצעים משוגעים. אנחנו פשוט כמתכנתים יכולים להיכנס ולתכנת. אגב, גם שם יש קצת מגבלות, אבל זה הרבה יותר גמיש. ועוד יתרון שיש לזה זה שזה יבוא לידי ביטוי לגולש כבר בגלישה שלו באתר. אם הוא למשל הוסיף איזה 3-4 מבצעים וזה בנדל שהוריד לו את המחיר, כבר בזמן ההוספה לסל המחיר ירד, לא בצ'קאוט. אז זה יתרון מאוד מאוד גדול של שופיפיי פלוס. בהיבט של המבצעים יש כמובן עוד היבטים, וגם שופיפיי לאנצ'פד, שזה בעצם כלי לתזמון מראש של כל מיני דברים שיקרו בחנות באופן אוטומטי, ואני לא אפרט על כל הדברים, אני רק אדבר על הסוגיה של המבצעים. למשל, אנחנו יכולים להגדיר שבתאריך מסוים, בשעה מסוימת, קטגוריה מסוימת יורדת ב-20%, קטגוריה שנייה יורדת ב-15%, מוצר בודד אחד יורד ב-5%. זה גם לא חייב להיות אחוזים, אפשר לקבוע את המחיר או את ההנחה, זה מאוד מאוד גמיש, וזה רק אלמנט אחד, אלמנט המחיר. הלאנצ'פד עושה עוד הרבה מאוד דברים. אני לא אפרט על הסקריפטס ועל הלאנצ'פד יותר מדי, כי זה כלים שהם רק לשופיפיי פלוס. מי שמעניין אותו כמובן מוזמן לפנות אלינו. הדבר האחרון שאפשר לעשות זה להשתמש בכל מיני אפליקציות שיש בחנות אפליקציות של שופיפיי, אבל חשוב גם להבין איך הן עובדות. זאת אומרת, הרבה פעמים מבקשים מאיתנו שאנחנו נאפשר סוגים שונים של מבצעים, וכשאנחנו אומרים שזה משהו ששופיפיי מקשה עלינו לעשות, אז אומרים, רגע, אבל יש אפליקציות, איך הם עשו את זה? אז בואו אני אסביר לכם איך הם עשו את זה, כדי שתבינו מה גם החסרונות של זה. בעצם אפליקציות הנחות בשופיפיי אפסטור עובדות באחת משתי דרכים. או שמייצרות לכם באופן אוטומטי, ומי שישתמש באפליקציה כזאת בטח ישר שם לב, גרסאות כפולות של כל מוצר שמשתתף במבצע, במחיר המבצע שלו או במחיר אפס. והן מבטיחות שהמוצרים האלה מצד אחד לא יהיו זמינים בחנות, כדי שלא בטעות מישהו פשוט יוסיף אותם בחינם או בהנחה, אלא שהם ידאגו שרק בן אדם שעומד כרגע בתנאים של המבצע שקבעתם,
אז האפליקציה תחליף את המוצר במחיר המלא למוצר שהיא יצרה בעצמה במחיר הזול יותר. אלה אפליקציות שפעם היו יותר פופולריות עד שהלקוחות, שזה בעצם בעלי החנויות, ראו כמה בלגן זה עושה להם בחנות, בקטלוג, בניהול המלאי, וגם בכל זאת הצליחו לא מעט אנשים להגיע להנחות, למחירים הזולים יותר, גם בלי שהם עומדים בתנאים, ולכן היקף האפליקציות מהסוג הזה הלך וירד, ואני שמח. הסוג השני של האפליקציות זה אפליקציות שבעצם עושות שימוש בפיצ'ר של דראפט אורדר. מי שמכיר בשופיפיי, אתם יכולים כבעלי חנויות ליצור הזמנות עבור לקוחות. כלומר, לא צריך ללכת דרך האתר ולהקים הזמנות על ידי הוספת מוצרים לסל וצ'קאוט וכו', אלא אתם יכולים מתוך האדמין ליצור הזמנות, ומי שלא אולי נעשה על זה סרטון נפרד, ליצור הזמנות, ואז מכיוון שאתם האדמין ואתם בעל החנות, אתם חופשיים לעשות את זה באיזה מחירים שאתם רוצים. זאת אומרת, אתם יכולים לתת איזה הנחות שאתם רוצים, כולל באפס, כולל עם דמי משלוח, בלי דמי משלוח וכו'. אז הרבה מאוד אפליקציות של מבצעים היום עושות בזה שימוש. בעצם הן מאפשרות לגלוש באתר, להוסיף מוצרים, וכל פעם הן בודקות האם הסל עומד בתנאים של המבצע, ואם כן, אז הן בעצם מייצרות דראפט אורדר מקביל, כאשר שם אנחנו, שזה בעצם האפליקציה שולטת במחירים ויכולה להוריד את המחירים, ואז מחליפה בין הדראפט לבין הסל. זה כיוון מעניין, גם אנחנו עשינו בו שימוש בכמה מקרים, אבל זה לא מושלם, צריך להבין את זה. זאת אומרת, זאת לא הכוונה של שופיפיי בדראפט אורדר, אלא דראפט אורדר נועד באמת כדי להכין הזמנה ולשלוח אותה ללקוח, אז יש בזה קצת חסרונות, זאת אומרת, לפעמים קצת קשה לחזור מדראפט אורדר לאורדר רגיל, אם רוצים בכל זאת להוריד מוצר, להוסיף מוצר וכולי, גם החוויה של איך שזה מתנהג על המסך, זה קצת, יש כאלה קפיצות, ועוד כל מיני דברים מוזרים קטנים כאלה, אבל מי שממש ממש מתעקש לעשות מבצעים מורכבים ורבים, ולא מתאים לו הדברים שיש בשופיפיי out of the box, והוא גם לא כרגע שוקל ללכת לשופיפיי פלוס, אז אולי שווה לעשות בזה ניסיון, ולהחליט אם זה עונה לכם על הצרכים. אנחנו באופן כללי פחות ממליצים, גם בגלל שבאופן כללי אנחנו גם מסכימים עם שופיפיי, שריבוי מבצעים ומורכבות של מבצעים פוגעת במחירות, וגם כי מבחינה טכנית זה לא מושלם. אז אני מקווה שעשיתי לכם קצת סדר בכל העולם הזה, ושעכשיו הדברים נראים קצת יותר ברורים. אם בכל זאת עולות לכם שאלות, והרבה פעמים דווקא עולות יותר שאלות מתשובות אחרי הסרטונים האלה, אז תרגישו חופשי לכתוב לנו, או להתקשר אלינו, או לשאול אותנו בכל צורה, ונשמח לענות, ובהצלחה. תודה רבה.